הראיות שלי. היום אני רוצה להגיד לכם איך אני מספיק לעשות שיחות פולו-אפ, לנהל 14 סניפים בעולם, לנהל שני סניפים בארץ, ושיש לי עוד כמה עיסוקים חוץ ממה שאני מספר לכם. אז למעשה אני דואג לעשות שיחות פולו-אפ כל יום, כי אני יודע שבערך 50% מהסגירות שלנו בסקסס מגיעות משיחות פולו-אפ. טיפ אחד מאוד פשוט שאני מיישם כל יום, זה בכל יום אני לוקח איתי לדרך קובץ עדכני של שיחות הטלפון שיש לי לעשות אליהם פולו-אפ ושומר אותם לזמן שאני בזמן נסיעה, בדרך לפגישה, חזרה מפגישה, בין לבין. זאת אומרת שאני מייעל את הזמן שלי ולא אומר אין לי זמן לעשות שיחות פולו-אפ, כי כשאני במשרד אני בישיבות, אני עם לקוחות, כמובן שאם יש לי זמן במשרד גם שם אני עושה שיחות פולו-אפ, אבל תמיד קחו איתכם קובץ לדרך, תדאגו שהוא יהיה בפורמט כזה שמאפשר לכם ממש חיוק בלחיצה אחת, כך שלא תצטרכו להתעכב הרבה, ובלחיצה אחת תוכלו להמשיך ולעשות את שיחות הפולו-אפ שלכם. גם תהיו עילים, גם תעשו שיחות, וגם זה לוקח לכם את התירוצים. אז זה עוד טיפ שאנחנו נותנים לכם במסגרת הטלמרקטינג והטלמיטינג, הוובינר המדהים שאנחנו הולכים לעשות ביום ראשון, אני ואריה טוקר, במשך 3 שעות נלמד אתכם איך לסגור יותר. העלות של הוובינר היא עלות של 49 שקלים, במקום לחייב אתכם על סכום גדול, או לנסות למכור לכם משהו בסוף, העלות היא עלות סמלית מאוד, במחיר של ארוחה במקדונלדס. אז תשקיעו בעצמכם, תגיעו לוובינר ונלמד אתכם איך למכור כמו אריות. נתראה בטיפ הבא. ביי ביי.